ואתם עוד נשארתם לי בזיכרון. כשמטוס קורע את השמיים ותמונות שלנו קורות לי את הלב, זה נכון. הזמן כמו חול קורע לי עכשיו אני בא להקליט השיר אמיתי, סיפור אמיתי, אני באופן, אני בא להקליט השיר, עכשיו תשמעו את המילים. אז החזקנו את הרובים, זה נראה רחוק, זיכרונות ורודים, אנשים בצבע ירוק, נכון? מה אני חושב? הבן אדם הכותב קרבי, היה בקרבי וזה, נכון? נשמע לוחם. הוא חייג אליו, אני אומר, תגיד, בוא נה, מה עשית בצבא? הייתי שקרניסט. מה אתה יודע, אתה צוחק, הוא אומר, אני לא, באמא. עזבו, נחלחתי על הברלום שאני המשלנו את זה. אז החזקנו את הרובים, זה נראה אחר. זיכרונות ורודים, אנשים בצבע ירוק. ואז הגיע אוגוסט. אז כמה בחורות עשו לנו מדורות. Yeah!